אוקיי. אז בואו רק שנייה, אני רוצה לוודא. כולם רואים, נכון? לענות לי, חברים? כן, הוובינר בהחלט יהיה מוקלט. והוא גם עשוי לעלות לדף שלנו, או באתר או ביוטיוב. זה יגיע גם לשם. אוקיי, אני רגע אפטר פה מכל מיני דברים שאני לא צריך אותם לוובינר הנוכחי הזה. אוקיי. בסדר, ככה אנחנו נסתדר. אוקיי. חברים, אז... אוקיי, אז ככה. בגדול אמרנו שאנחנו נדבר בעצם על על הכפתורים שבעצם יש לנו לסחור בהם באופן מהיר מהגרף, שיהיה לנו ככה יותר נוח לבצע עסקאות מהירות לאלה מכם שסוחרים מהר או שרוצים להעביר עסקאות מהר. אז קודם כל, אלה הם הכפתורים, אוקיי? את המערכת אני בטוח שחלקכם כבר מכירים. כאן יש לנו בעצם רשימת מניות, חלונית להזנת הוראות, כמו שאתם רואים, כל דבר אני צריך לעשות כאן. כשאני סוחר בעצם מהר, אני כל דבר צריך לעשות מאוד במהירות, אוקיי? ואז בעצם אני יכול להגיע למצב שלוקח לי הרבה מאוד זמן להזין הוראה אחת, אוקיי? בעצם דרך הכפתורים האלה, אני כבר בוחר לי מה ההוראה שאני רוצה לעשות. אז קודם כל, איך אנחנו מגיעים אליהם? בואו נסגור פה רגע הכל, אוקיי? ככה אצל רובכם נראה הגרף. אוקיי, בעצם בשביל לשלוף את כל התוספות האלה שהיה לי בתחתית הגרף, אני הולך ל-View, וקודם כל הדבר הראשון שאני הכי אוהב לשלוף זה ה-Quote Panel, אוקיי? ה-Quote Panel בעצם מראה לי תמיד מה קורה איתי בנייר הספציפי הזה. יש לי פה POS, שזה Position Change, זה בעצם מה השינוי באחוזים של המניה, Bid ו-Ask, כמובן תמיד טוב לי לדעת מה איתם, למרות שאני רואה אותם גם פה, אבל עדיף לראות אותם על הגרף כבר בצורה נוחה יותר. Average Volume, אוקיי, ווליום ממוצע, הנמוך שלה באותו יום, הגבוה שלה באותו יום, Unrealized ו-Realized. חברים, זה משהו שאני בליתי לעצמי, כל העמודות האלה, זה העמודות שמעניינות אותי. חלקכם שלא רואים את העמודות, חלק מהעמודות יכול להיות שלא תראו, אוקיי? מי שרוצה ללמוד איך להוסיף עמודות, קליק ימני על אחת העמודות, לא משנה איזה מהן, ויש לנו Insert Column. אוקיי? אתם רואים את זה? Insert Column Before Unrealized PNL Column. הוא יכניס לי בעצם עמודה נוספת מלפני העמודה של Unrealized. אוקיי? ופה יש לכם בעצם אפשרות להוסיף כל מיני עמודות שמעניינות אתכם. יש לכם פה את העמודות שקשורות לפוזיציה שלכם ולרווח ולהפסד. יש פה עמודות שקשורות למחירים של הנייר. יש פה עמודות שקשורות לגבוה, נמוך. יש לנו פה 13 שבועות, 26, 52. Average Closing Volume, Average Opening Volume, יש לנו פה מספר עסקאות שבוצעו וכן הלאה, יש לנו פה גבוה שנתי, נמוך שנתי וכן הלאה, אוקיי? יש פה גם דברים שקשורים למי שסוחר בחוזים, באופציות, באג"ח, יש פה כל מיני יווניות למי שסוחר באופציות וכן הלאה, לא יודע כמה זה יעזור לכם. כן, זה עמודות שניתן לשלוף בעצם בכל שדה, גם ב-Watch List. אז ככה הכנתי לי את זה. אוקיי, אני רואה מה הפוזיציה, מה השינוי של הנייר באותו יום. Bid-Ask, Average Volume, High-Low, Unrealized ו-Realized. נעבור לכפתורים, שוב אני חוזר ל-View בגרף, הולך ל-Bottom Panel, אוקיי? לוחץ על ה-Bottom Panel ונשלפים לי כל הכפתורים שיש לי כרגע מוכנים מראש בתוך המערכת. אצל חלקכם יהיה רק ה-Buy, ה-Sell, ה-CXL, שזה בעצם ביטול כל ההוראות הקיימות, האלרט וה-Close Position, שסוגר לנו את הפוזיציה בעצם, אוקיי? שימו לב, ה-Sell וה-Reverse שיש לי פה, הם בעצם כפתורים שהרגע בניתי, ואנחנו תכף, בואו רגע נעשה מחיקה שלהם ונבנה אותם פשוט מחדש. תכף אתם תראו כמה קל לעשות את מה שאני עושה פה. אוקיי, אז נתחיל ממש מ-0, ככה זה נראה אצל רובכם. והדבר הנוסף שאני אוהב להשתמש בו כשאני סוחר מהגרף זה ה-Chart Trader, אוקיי? ה-Chart Trader בעצם בא ומראה לי, ה-Chart Trader בעצם יבוא ומראה לי בעצם כמה ראשוניות מעניינות, ה-Orders, אוקיי? כל ההוראות שיש לי על הנייר הזה, אוקיי?
אני מזין פה כל מיני הוראות, אני רואה את כולם פה, בסדר? אני רוצה לבטל, CXL מבטל את כל ההוראות הקיימות, שעוד לא בוצעו כמובן. אוקיי? אז יש לנו פה לוג, לראות עם מה הייתה בנויה העסקה, עם ממש את הקוד של העסקה, של ההוראה, טריידס, כל העסקאות שבוצעו על המניה הזאת במהלך היום הנוכחי, פורטפוליו, מראה לי את התיק בעצם, מה כרגע? מקודם עשיתי פה איזו עסקה קטנה, יפסתי עליה 6.35 דולר, סתם לצורך ההדמיה עשיתי את זה כמובן, וכרגע הפוזיציה היא 0, כמובן שאת זה אתם יכולים לראות גם כאן, אוקיי? בתוך הקוד פאנל. נהדר, אז בואו נתחיל, נראה ככה איך אנחנו, קודם כל מה יש לנו בתוך הכפתורים האלה, איך אני רואה מה הכפתור הזה עושה, אוקיי? אז קודם כל האפשרות הראשונה היא ללחוץ על הכלי, על ה... מפתח שוודי פה, איך שלא תקראו לזה, על הכלי שלנו, על הקונפיגר, וללכת, ואנחנו נקבל את התפריט של כל ההוראות שלנו, אוקיי? של כל הכפתורים שיש, ולחיצה על אחת מהן, ולחיצה על אדיט, אנחנו נקבל את הכרטיסייה של ההוראה, אוקיי? ככה זה נראה, ובעצם אנחנו נוכל לראות מה ההוראה הזאת, מה הכפתור הזה בעצם, כשאני שולח את ההוראה שלו, מה הוא מרכיב איתו, אוקיי? אז בעצם, select action, אנחנו בעצם רואים שהאקשן פה הוא מכירה, אוקיי? יש לנו פה, אם אני בלחיצה על הסל כאן, אנחנו נוכל לבחור המון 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 אפשרויות של כפתורים שניתן לבנות, אוקיי? Cancel all orders, buy and sell specific product. יש פה attach, delta hedge, ויש פה add or stop order, אוקיי? target limit order, ועוד הרבה מאוד דברים, אוקיי? נתחיל כרגע עם הבסיסיים ביותר. תכף אנחנו נתקדם גם לדברים יותר מעניינים. אז יש לנו פה סל, אוקיי? קראתי לזה סל סטופ לימיט. חלקכם יהיה לכם פה מצוין המסומן ה-V הזה, אוקיי? מה שאומר שבעצם הכפתור, השם של הכפתור יהיה ממש השם של כל מה שהוא עושה, אוקיי? זאת אומרת, אם יש עליו טייק פרופיט וסטופ לוס, אז יהיה כתוב פה גם טייק פרופיט וסטופ לוס וכן הלאה, אוקיי? אני יכול לשנות את הצבעים של הכפתור באמצעות לחיצה על ה-Background Color, ולבחור את הצבע שאני רוצה שהוא יהיה. נשאר כרגע עם אדום, ואת הצבע של הכיתוב, אם אני רוצה שהכיתוב לצורנו מה יהיה שחור, אני מחליף עם ה-foreground. אוקיי. אז נשאר עם לבן, יותר נוח לעין. מעולה. את השם של זה לא ניתן לשנות מכיוון שאבי פה מסומן ב-generate label. במידה אני ואני אבטל אותו, אליד פה את הסמן, ואני אוכל להפוך את זה לכפתור של... סל. LMT, וזהו, לא צריך יותר מזה, אני כבר יודע מה זה אומר בשבילי, אוקיי? יפה, בואו נתחיל לבנות את הכפתור, אוקיי? יש לנו פה כפתור של מחירה, אוקיי? אני צריך להחליט מה הכפתור הזה אמור לעשות בשבילי, אוקיי? אני כרגע רוצה לבנות לי כפתור שמכניס אותי בעצם לעסקת שורט, אוקיי? אז אנחנו נתחיל. בעסקת שורט אני רוצה להיכנס לפוזיציה במחירה בחסר, אז בעצם הביצוע של העסקה שאני אעשה, האקשן שלו יהיה בעצם סל, מחירה, פענו אבסולוט, 100 מניות. בחרנו order type stop limit, בחרנו chart trader ו-chart trader. היה איזה בג קטן מקודם, ביציאה וחזרה, יצאנו וחזרנו פשוט לסל, ואנחנו מגדירים את הכל מחדש, אוקיי? אז אמרנו שבעצם את הסטופ פרייס שלי, את המחיר של הטריגר, אני רוצה שהוא לא יהיה בדיוק איפה שאני מסמן, אלא 2 סנט מתחת. ואני עושה בעצם מקף 0.02, והוא יהיה 2 סנט מתחת למחיר שאני סימנתי על הגרף. הלימיט פרייס אני רוצה שהוא יהיה 3 סנט, אוקיי, שימו לב, 3 סנטים מתחת למחיר של הסטופ פרייס. זאת אומרת, אני אצטרך לסמן 0.05. אוקיי, אני בכוונה טיפה מנסה לסבך אתכם כדי שתבינו טיפה, אוקיי, לאן אני בעצם חותר, אוקיי? צ'ארט טריידר פרייס, גם בשביל הסטופ וגם בשביל הלימיט, הוא אותו דבר, אוקיי? אני רוצה 3 סנט מתחת למחיר של הסטופ. הסטופ הוא כבר 2 סנט מתחת למחיר שסימנתי בצ'ארט טריידר, אוקיי? בעצם אם אני מסמן 5, יש לי מרווח של 3 בין הסטופ ללימיט שלי, אוקיי? עד לכאן אני בטוח שכולכם הבנתם. TIF זה time in force, בעצם מה יהיה תוקף ההוראה, האם עד סוף יום המסחר הזה שזה day, עד סוף הרבעון הבא, GTC,
OPG on the opening, בעצם על הפתיחה של המסחר, בדרך כלל לא משתמשים בסוג כזה. Day ו-GTC הם הנפוצים ביותר, אני אבחר Day כי אני רוצה לבצע את זה עבור מסחר יומי, אוקיי? שימו לב, Stock Algorithm, Destination, כמובן אנחנו תמיד בוחרים Smart, בשביל שיהיה לנו בעצם ביצוע דרך כל ה-ECN'ים האמריקאים. אנחנו יכולים גם כמובן לבחור ECN ספציפי, אוקיי? מי שזה מעניין אותו, Smart תמיד הכי טוב. אוקיי. מפה, זו שאלה של איזה סוג של סוחר אני, אוקיי? האם אני צריך שיהיה לי profit taker, כאילו, זאת אומרת, פקודה ללקיחת רווח? האם אני צריך שיהיה לי לפקודה שאני לכניסה לעסקה שלי גם stop loss, שזה בעצם attach stop order, אוקיי? כרגע אני, מעניין אותי כן לעשות את זה, אוקיי? אבל מעניין אותי לעשות רק את הסטופ כרגע, בסדר? שימו לב, בכוונה הלכתי על עסקת short בהתחלה, כדי שתבינו איך אני מחשב את הדברים בצורה הנכונה ביותר, אוקיי? כשאני נכנס לשוט, המחיר שאני רוצה להגיע אליו ביעד שלי בשביל לקחת רווח הוא למטה, אוקיי? זאת אומרת שהסטופלוס שלי יהיה למעלה, אוקיי? אז נהדר, אז אני הולך בעצם לשדה של הזנת הסטופלוס, אוקיי? ומזין שאני רוצה רק סטופ, לא טריילינג סטופ, לא טריילינג לימיט, לא סטופ לימיט, רק סטופ רגיל, אוקיי? את הסטופ פרייס שלי, אוקיי, שימו לב, אני יכול לקבוע אותו איפה אני רוצה אותו, אני רוצה אותו במחיר של הביד, של הקונים, של המוכרים, בשום מחיר, אוקיי, ואז בעצם מחזיר אותנו לזה שאין כלום, או parent order. שימו לב, גם פה אתם רואים ש-chart trader price זה לא אומר שאני אצטרך לסמן איפה אני רוצה לתת את הסטופלוס שלי, אוקיי? parent order ו-chart trader price הם אותו הדבר בדיוק, אוקיי? אין הבדל ביניהם, אם תשמנו chart trader price או parent order, אין הבדל. אז אנחנו נסמן, נלך על parent order, אוקיי? לחסתי על parent order, אוקיי? זה אומר בעצם מתוך ההוראה הראשית שלי, אוקיי? יפה. אז אני הולך כאן בעצם לסטופ פרייס, ואני רוצה שהמחיר של הסטופ יהיה גבוה בשתי דולר מהמחיר מהמחיר שאותו הזנתי בצ'ארט טרייד, אוקיי? מהמחיר שאותו הזנתי. אוקיי? בשתי דולר גבוה מאיפה שאני נכנס לעסקה. אוקיי? אז אני אזין פה פשוט 2.0. לא צריך מעבר לזה כלום. אוקיי? כל עוד זה על AMT, זה יהיה סכום בדולרים. אוקיי? שימו לב, אני יכול לשנות את זה גם ל-2%. אוקיי? מעל ההוראה שלי. אוקיי? אני יכול לשנות את זה לשני טיקים. אוקיי? שזה בעצם 2 סנטים במקרה של מניות. אוקיי? אבל שימו לב, 2 דולר, זה בדיוק מה שאני רוצה, אוקיי? Stop limit price בי אין לי, אוקיי? Trailing amount, אני לא רוצה שההוראה תזוז איתי, אוקיי? ואני לוחץ על אוקיי, אוקיי? עכשיו, שימו לב רגע, בסדר? יש פה כפתור שנקרא Transmit the order instantially, אוקיי? בעצם לשגר את ההוראה באופן מיידי, שלא יהיה לי חלונית לאישור העסקה. עד לפה אנחנו לא נסמן אותה כרגע, אוקיי? תכף אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה מאוחר יותר. אז נעשה אוקיי, ונראה רגע מה יצא לנו לבנות עד לכאן. יש לנו פה sell stop limit with stop. אוקיי, אני רוצה למחוק את הסטופ הזה, אני לא רוצה שיופיע לי פה הכל. אני רוצה רק sell stp lmt, אוקיי? זה הכל. ונחזור להוראת קנייה באותה צורה, אוקיי? שיהיה לנו לכל מקרה, כדי שנעשה את שני הדוגמאות. אז אני לוחץ על, יש לי פה כבר כפתור של ביי מוכן, לוחץ על edit, ואני עכשיו מתחיל לערוך אותו. בואו נערוך אותו ממש מ-0, אוקיי? אז אנחנו בעצם כאן בוחרים את סוג ההוראה, action, ביי, רוצים לקנות, size, default זה יהיה לפי מה שיש לי בפרסט, אבסולוט. אני יכול פשוט ללכת ולבחור כמות מוגדרת בראש, בלונגים אני רוצה שיהיה לי 200 מניות. Order type, סוג ההוראה, אני רוצה שזה יהיה מרקט. או שאתם יודעים מה? לא מרקט, אני רוצה שזה יהיה לימיט רגיל. במחיר הלימיט פרייס אני קובע צ'ארט טריידר פרייס, כדי שאני אוכל לסמן על הגרף איפה אני רוצה את ההוראה שלי, אוקיי? נהדר. אז אני קובע פה שהוא יהיה בדיוק איפה שאני קובע לו להיות, אוקיי? Time in force, day כמובן שההוראה תתבטא בסוף היום, וסמארט,
שימו לב חברים, אתם לא רוצים שההוראות שלכם יתבטלו לסוף היום, בסוף יום המסחר, אתם צריכים לסמן GTC. זה יהיה תקף עד סוף הרבעון הבא. אז אנחנו על day, ובמקרה של לונגים, אני רוצה שיהיה לי גם stop loss וגם take profit. אז אנחנו נלך לשדה של ה-take profit, ויש לנו פה auto-attach take order, auto-attach order type, ויש לנו פה limit, אוקיי? take profit יכול להיות גם בסוג של rel ו-RPI, הוראות מתקדמות יותר, אנחנו נשאר רגע עם limit, אוקיי? אז יש לנו את ה-limit price, איפה אנחנו רוצים אותו? עשה אותו chart trader price, אוקיי? ונסמן שהוא יהיה לנו באחוז וחצי מעל המחיר. שוב, בלונג את הרווח אני לוקח למעלה, אוקיי? בלי offset amount, אנחנו לא צריכים את זה. auto attach stop order, אני רוצה את הסטופ לוס שלי. סטופ רגיל, אוקיי? במחיר של, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה אחרת, נעשה trailing stop, אוקיי? אני רוצה שהסטופ שלי יהיה במרווח, אוקיי? trailing stop למי שלא מכיר, רגע אנחנו נסביר על זה. נעשה את זה בצורה הכי פשוטה. אני נכנס לפוזיציה, אוקיי? במחיר של 50 דולר למניה, אוקיי? אני רוצה שהסטופ שלי יהיה תמיד במרווח של 2% מתחת למחיר השוק. כרגע אני במסקת לונג, לכן אני רוצה אותו מתחת 2% ממחיר השוק. כל עוד מחיר השוק יורד, ההוראה לא זזה מהמקום שלה. כשמחיר השוק עולה, והוא עולה ופותח מרווח של 2% מההוראת סטופ שלי, אז ההוראת סטופ שלי תמשיך להיגרר אחריו למעלה ועוד למעלה ועוד למעלה, כל עוד הוא עדיין במרווח של 2%. אוקיי? עכשיו, סטופ פרייס אני רוצה אותו בעצם פרנט אורדר, אוקיי? פחות אחוז, ואני רוצה גם מרווח של אחוז, אוקיי? טריילינג אמאונט של אחוז אחד, אוקיי? שיזוז ממנו באחוז אחד כל הזמן. אוקיי, אז אנחנו נסמן את ההוראה, ויש לנו פה שם ארוך, כמובן נבטל אותו, ג'נרל לייבל, ביי לימיט. זה כל מה שאני רוצה שיהיה לי פה, אוקיי? נעשה אוקיי על הכל. ויש לנו פה שני כפתורים מוכנים לבינתיים, אוקיי? שאר הכפתורים שאני אכין איתכם היום, חברים, יהיו כפתורים מאוד מאוד פשוטים, אוקיי? לא מסובכים כמו אלה שעשינו עד עכשיו. אוקיי? אז בואו נזין הוראת קנייה בלימיט, אוקיי? אני רוצה לקנות בלימיט את אפל בלימיט של 200.25, אוקיי? אז יש לנו סטופ של אחוז ממחיר השוק, וטייק פרופיט של 2%, אתם רואים גם שהם לא שווים. אני רואה את ההוראות שלי כאן, שהן מוקמות בצורה נכונה, אוקיי? וההוראות עדיין לא שוגרו, יש ללחוץ על טרנסמיט, אוקיי? כמובן שלפני שאני משגר את ההוראה, אני יכול לשנות את הכמויות בלחיצה על הכמות שאני רואה כאן, אוקיי? אני יכול להשתמש ב-Last Use, בפעם האחרונה השתמשתי ב-50, או להגדיל את הכמות ל-900 גם, אוקיי? ואוטומטית כל שאר הכמויות גדלות איתם. אני יכול לערוך את המחיר בלחיצה כאן, על אחת מהאפשרויות. אם זה סטופ לימיט, אז יהיו לנו שני אפשרויות, יהיה לנו גם את ה-AUX price, אוקיי? או את ה-Stop price, מה שתבחרו, אוקיי? AUX price זה המחיר של הטריגר, ואת ה-Limit price, אוקיי? במקרה הזה, אני לא רוצה לערוך כלום, ואם אני כן רוצה לערוך, אז אני אגדיל טיפה את הגרף, וחברים, אני רוצה רגע לעשות משהו שיהיה לנו פה טיפה יותר נוח, אני רוצה רגע להיפטר מכל המתנדים שיש כאן, אוקיי, מעולה, שלא גרף חלק ונקי, אוקיי? אני רוצה לקנות את אפל במחיר לא יותר גבוה משל 200.25, בלחיצה על טרנסמיט אני יכול לעשות את זה, אני רוצה לעדכן את המחיר, אני יכול לעשות את זה ככה, כמובן ששאר ההוראות מתעדכנות איתנו, אוקיי? נהדר. אז נלחץ טרנסמיט וההוראה מיידית תיכנס לפועל, אוקיי? יש לי כאן את אישור העסקה, אני רואה ביי 900, סל 900, profit taker, stop loss, order description, הכל כתוב לי פה, בסדר? דרישת ביטחונות, שווי עסקה, עמלה שאני משלם. אני יכול לבחור לא להראות לי את ההודעה הזאת יותר, אוקיי? למרות שזאת הודעה מאוד חשובה. תכף אנחנו נראה איך נעשה את זה, אוקיי? בלי לסמן כאן את ה-don't display this message again, אוקיי? בינתיים נשגר את זה. השארנו ונכנסנו לעסקה ב-200.12, זה היה המוכר הראשון שם. אוקיי, אז נכנסנו לעסקה, כמובן, אני יכול להזיז את הכל, אוקיי? אני יכול להקטין
יכול להקטין ולסדר את כל הדברים שאני צריך, אוקיי? הטריילינג סטופ שלי יזוז איתי כל הזמן, אוקיי? במידה ואני רוצה לבטל את כל ההוראות עכשיו ולסגור את הפוזיציה, שימו לב, יש לכם כפתור שנקרא Close Position, אוקיי? אני יכול לעשות CXL קודם כל, אוקיי? ואז לעשות Close Position, ובקלוז פוזישן הוא יראה לי אוטומטית במקרה שלי, אוקיי? במקרה שלכם, או תראו, במקרה שלכם הוא יראה לכם קודם כל את ההודעה הזאת, האפשרות כאן בוחרים בראשונה, Cancel all open orders and discard all inactive orders for this contract and then create new closing order. תבטל את כל ההוראות הקיימות שלי על הנייר הזה, ולאחר מכן תיצור הוראת סגירת, אוקיי? הוראת סגירה הזאת הופיעה לכם כאן, אוקיי? במידה ואתם רוצים לסגור את ההוראה באופן מיידי, אתם צריכים שהכפתור הזה יהיה מסומן, אוקיי? שימו לב איך אנחנו מסמנים כפתור שיעשה לנו הוראה מיידית, קליק ימני על הכפתור, configure button, אוקיי? ואני עושה transmit the order instead שלי. אני אומר לו, yes, אני מודע לסכנה שזה ישגר לי את ההוראה המיידית, אוקיי. זה לא בדיוק משגר את ההוראה המיידית, בסדר? שימו לב, הוא מראה לי את החלונית, אוקיי? ההוראה תהיה כמובן במרקט, אתם רואים? לא ניתן לשלוט בזה, אם אתם רוצים הוראה אחרת, או לבנות כפתור, או להזין אותה ידנית מכאן, אוקיי? רוצה לסגור את ההוראה שלי במרקט, טרנסמיט, סגרתי את הפוזיציה, אוקיי? מדהים. בואו נראה איך זה עובד לשורטים, בנינו גם כפתור לשורט, אני רוצה כניסה בסטופ לימיט, אוקיי? בואו נזין לצורך הדוגמה כאן. אל תשכחו, אני סימנתי את 200.23, וההוראה שלי הוזנה ב-200.21, אוקיי? הלימיט פרייס שלי לא עבד בצורה נכונה. רוצה רגע לבדוק, אולי משהו פה השתנה בטעות. רגע אחד. בואו נראה. זה פיצ'ר חדש. הבנתי מה קרה. בגלל שזאת הוראת מחירה, הוא מזהה את זה כבר אוטומטית, שזה אמור להיות במינוס. שימו לב, עכשיו זה עובד בצורה נכונה, אוקיי? יפה. אז בעצם מה שעשינו, חברים, שימו לב, במקום לסמן כאן פלוס או מינוס, בגלל שהמערכת יודעת שזאת הוראת מחירה, אוקיי? אז בסטופ צריך להיות נמוך מהלימיט, אוקיי? אז בעצם אנחנו נזין פה ערכים בלי מינוס, אוקיי? אין צורך להשתמש במינוס, הוא ידע שהוא רוצה אותה, המערכת כבר יודעת מראש שאנחנו רוצים את זה מתחת. במידה ואנחנו נזין מינוס, הערך שיתקבל יהיה הפוך, והסטופ שלנו יהיה מעל המחיר שסימנו על הגרף. אוקיי, אז אני מסמן כרגע, אני רוצה ב-200.50 בדיוק. זה אומר שהטריגר של הסטופ יהיה ב-200.48, והלימיט יהיה ב-200.45. זה בדיוק ההוראות שהוזנו. אוקיי, בואו נראה. יכול להיות שעכשיו זה עובד. כן, אוקיי, אז הסטופ צריך להיות במינוס מתחת למחיר שאותו אני מסמן על הגרף, והלימיט מספיק שהוא יהיה בערך חיובי. אוקיי, בסדר גמור. כמובן אנחנו יכולים בצורת הגרף להיעזר בו ולהזיז את ההוראה לאן שאנחנו רוצים. אוקיי, כמובן שהסטופ לו שלי זז איתי ביחד. אוקיי, אני יכול גם אותו לעדכן בעצם, אוקיי, ואז הוא ימשיך לזוז איתי באותו מרווח חדש שקבעתי. אוקיי? מעולה. בלחיצה על טרנסמיט, אוקיי? אני פשוט משגר את ההוראה. אוקיי? מאשר כמובן את הכל, ואז ההוראה שלי משוגרת. כרגע, אתם רואים, המחיר נמצא ב-199.89, זה מתחת ללימיט שלי.
אוקיי. אני תכף אחזור לכפתור הזה, אני רוצה לקנפג אותו בעוד כמה צורות, אוקיי? אני פשוט רוצה לדבר איתכם על קנפוגים נוספים של כפתורים למי שעושה הרבה מאוד עסקאות. אז קודם כל, בואו נראה מה קורה בסיטואציה שבה אני מבקש מהמערכת לשגר לי את כל ההוראות באופן מיידי, אוקיי? בעצם, כמה מהר אני יכול בעצם לבצע כאן את המסחר שלי. בסדר? שימו לב, לבצע את המסחר מהר לא אומר בעצם שאתם עושים אותו טוב, אוקיי? תיזהרו עם הכפתורים שאתם מכינים לעצמכם, שימו לב שאתם מכינים אותם טוב, אתם מוזמנים גם ליצור איתנו קשר לפני כן, לוודא איתי שהכפתור שלכם הוא בסדר, אוקיי? ושלא יהיו איתו שום בעיות, אוקיי? בנוסף, בעצם מה שעשיתי עכשיו זה בעצם ביקשתי מהמערכת שברגע שאני מזין את ההוראה, שלא יהיו שום שאלות מיותרות, בעצם פשוט לשגר לי אותה באופן מיידי, אוקיי? כמו שאנחנו צריכים לתת לה הוראה לא להיראות יותר, אנחנו נתת אישור עסקה. בואו נעשה את זה שוב. ברגע שאישרתם את ההוראה, בעצם היא אוטומטית משוגרת, אוקיי? היא לא נשמרת לכם אוקיי, אם אני אבחר לא להראות את זה יותר, אוקיי, ההוראה האוטומטית תהיה משוגרת. כמובן, כרגע אבחר כן להראות את זה, בסדר? כדי שיהיה לי את האפשרות לשים לב שאני לא עושה טעויות, אוקיי? שימו לב, הכפתור הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו, את Close Position, יצא לכם להכיר אותו, אני סוגר לכם את העסקה. כמובן, Close Position בשביל לסגור את ההוראה באופן מיידי, אנחנו נעשה אותו Transmit the Order Instantially, ואז בעצם יהיה לי כפתור שסוגר לי את הפוזיציות שלי באופן מיידי. אוקיי? לצורך הדוגמה כאן, אני אכנס לעסקה. נכנסתי לעסקה, בטעות נכנסתי, אני רוצה לסגור אותה. Remember my decision, כמובן. תבטל את כל ההוראות הקיימות ותסגור, אוקיי? לאבא, אוקיי? ברגע שהוא זוכר את ההוראה שלי, אוקיי? אני נכנס לעוד עסקה, סיימתי את העסקה, נכנסתי, אני רוצה לסגור אותה, הוא אוטומטית מראה לי את העסקה, הוא מראה לי את ההודעה לסגירת העסקה, בלי לשאול אותי עוד שאלות מיותרות, כי הוא זוכר את מה שהגדרתי לו בעבר. מעולה, מי שככה מפצל את העסקה שלו בדרך כלל לכל מיני לכמויות שונות, אוקיי, שימו לב, יש לכם פה כלי שאתם יכולים לעזר בו, נקרא Reverse Position, אוקיי? עכשיו אנחנו בעצם יוצרים כפתור חדש, אוקיי? באמצעות לחיצה על New, אוקיי? ואנחנו מחפשים פה, לוחצים על R, ואז יורדים טיפה יותר למטה, ויש לנו Reverse Position, אוקיי? נוצרות Reverse Position, שימו לב, כפתור טיפה טריקי, צריך להכיר אותו, בסדר? אני אסמן אותו בצבע שונה, אוקיי? בואו נעשה אותו צהוב אפילו. ניטרלי. או שתחיל את זה הכי טוב. עושה לנו צבע שחור. מעולה. Reverse Position, אין מה לשנות פה את השם. אני רוצה שהשיגור של העסקה יהיה מיידי. ואני רוצה להפוך 100% מהפוזיציה שלי. מה זאת אומרת 100%? אני אסביר לכם רגע איך זה מחושב ואיך זה עובד, אוקיי? כלומר, אני עכשיו נמצא בלונג 200 מניות באפל. אוקיי? קניתי 200 מניות של אפל, אני רוצה עכשיו להיכנס לשורט של 200 מניות באפל. במידה ובפרסנט כאן, אוקיי? באחוז שבו אני רוצה להפוך את העסקה שלי, מסומן ל-100, זאת אומרת שמ-200 long, אני הופך להיות 200 short, אוקיי? אם יש פה 50, אוקיי? אז רק 50% מהעסקה אני רוצה להפוך. אוקיי? עכשיו, העסקה הטוטל היא 400, זאת אומרת 50 יהיה רק 200, ואני כבר ב-200 long. כלומר, זה יבצע לנו רק מחירה של ה-200, וזה בעצם יוביל אותנו לפוזיציה של 0. אם אני אזין 25%, אוקיי, שימו לב, זה יהיה 25% מתוך ה-200 מניות שיש לי, בסדר? כלומר, זה יסגור רק חצי מהפוזיציה, אוקיי? אני אראה לכם רגע איך זה עובד, ואתם כולכם תבינו את זה יותר טוב. אנחנו נלך כרגע על 100, אוקיי? נעשה פה, אוקיי, יש לנו כפתור חדש, רק כשאני נמצא בתוך הפוזיציה, רק אז הוא ייתן לי את הכפתור הזה להשתמש בו. כמובן, נזין פה משהו שייכנס באופן מיידי לעסקה. אנחנו בעסקה, אוקיי? אנחנו כרגע בשורט. יש לנו שורט, אנחנו רואים פה את הפוזיציה, שורט, 100 מניות באפל,
אוקיי? Reverse position כרגע מוגדר לנו על 100, אוקיי? בלחיצה עליו, אתם רואים שהוא מבצע בעצם קנייה של 200. אנחנו רואים פה position, buy 200, אוקיי? שימו לב, בלחיצה, אני אהפוך ללונג 200, כי זה במרקט מתבצע, אוקיי? אין אפשרות להגדיר את זה אחרת. שימו לב, כרגע עכשיו אני בלונג 100, נכון? אם אני אזין כאן 50, אחר כך 50% מהעסקה להפוך, אוקיי? הוא ימכור לי עכשיו את המאה המניות האלה ולא יכניס אותי לשורט בכלל. שימו לב, סל 100, אוקיי? רק למכור 100, כי הגדרתי 50. וכשהוא מסתכל על להפוך את הפוזיציה, הוא רוצה להכניס אותי ל-100, ב-100%, אז הוא רוצה להכניס אותי לעסקה שוות ערך בעצם ללונג שלי, בשורט. אז כשאני מסמן לו 50, אני אומר לו רק חצי. אז חצי רק סוגר לי את הפוזיציה, והנה היא נסגרה, אוקיי? אז זה סוג דרך אחת בעצם של להפוך את ה... להיכנס ל... לעשות כפתור של סגירת עסקה. שימו לב שיש פה איזשהו ביי שלא יתבטל, אוקיי? יפה, אני מבטל אותו מפה, בלי שום בעיה. מוודא שבסוף יום המסחר אין לי שום דבר, אוקיי? עכשיו, בואו ניכנס רגע לעסקה, אוקיי? של לונג לצורך הדוגמה כרגע, אוקיי? נכנסנו ללונג. בוא נעלה טיפה את המחיר שנקבל עכשיו את הביצוע, בבקשה. מעולה, קיבלנו את הביצוע. העסקה הייתה משוגרת, כל מה שצריך זה רק להעלות אותה, וזה הכל. כרגע, אם אני אהפוך את הכפתור של ה-reverse position לכפתור של 25%, לחץ אוקיי, הוא יסגור רק חצי מתוך כל הפוזיציה שיש לי כרגע, של ה-200 מניות לונג האלה, אוקיי? כלומר, המחיר עולה, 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 אני רוצה עכשיו לסגור במרקט. שימו לב, מרקט, שימו לב שבעצם המחיר שבו אתם רוצים לסגור, אוקיי? המחיר הזה בעצם בפסקאות לונג מופיע לכם בביד, בסדר? כדי שתמכרו ישר לקונה הראשון, אוקיי? הקונה הראשון כרגע עומד ב-200.01, אם אני לוחץ על ריברס, משגר לי הוראת מרקט, אני רוצה לוודא שיש את המחיר שאני רוצה. ושיש נתוני זמן אמת יוכל לראות את זה גם כאן, בסדר? פה הביד שלנו נמצא, פה האסק שלנו נמצא, אוקיי? ויש שיגור שאלה, הוא יסגור לי רק חצי מהפוזיציה, זאת אומרת 100 מתוך ה-200 שיש לי, אוקיי? כי הזלנו 25, אוקיי? בלחיצה על טרזמית, סגרתי חצי מהפוזיציה. אם אני אלחץ שוב, הוא יסגור רק חצי מתוך ה-100, זאת אומרת רק 50, זאת אומרת כבר פיצלתי את העסקה לשלוש עסקאות, אוקיי? יפה. עכשיו, מה קורה במצב כזה? שימו לב, הסטופים שלי והטייק פרופיטים שהיו פה מראש, בוא נניח ואין טייק פרופיט, פיצלתי את הטייק פרופיט. גם הסטופ לוס מתבטל איתו. אוקיי? עכשיו, שימו לב שבסיטואציה כזאת, אוקיי? כדאי שיהיה לכם גם כפתור נוסף של שיגור סטופלוס, אוקיי? ושיגור סטופלוס בסל, ושיגור סטופלוס בטייק פרופ, כי אני מתכוון בעצם לעסקאות לונג ולשורט, הסטופלוסים שונים, אוקיי? באחד זה מחירה, בלונגים זה מחירה הסטופלוס, ובעסקאות של שורט זה קנייה, אוקיי? אז בעצם בואו נזין לנו כפתורים חדשים לסטופ לוס וטייק פרופיט, אוקיי? את האוטוסטופ אורדר, אוקיי? אוטומטית אני יכול להזין מפה, הוראת סטופ, אוקיי? עשינו אוקיי, נכנסנו לקנייה, נניח, אוקיי? אני כרגע נכנס פה ללונג, את שאר ההוראות שלי ביטלתי. אוקיי, אני רוצה רק את הסטופלוס. אוקיי. אוקיי. בסדר, שומע. מעניין, אוקיי. אנחנו נעשה את זה בפעם אחרת. בינתיים, החלופה שלכם, בעצם לעסקאות לונג, להזין בעצם עסקת סטופ לוס, היא בעצם להזין סל, ולהגדיר אותו עם כמות או available, אוקיי? שאתם בוחרים, לצורך הדוגמה, 100 כרגע, אוקיי? ואנחנו נזין כאן סטופ רגיל. סטופ פרייס לפי הצ'ארט טריידר שאני בוחר. לימיט פרייס, אין לי בו צורך כרגע, אז נשאיר אותו על נן, כמובן שזה יהיה בסמארט,
ואת כל אלה אין לי מה לגעת בהם, אוקיי? אז יהיה לי סל סטופ. אותו דבר אני יכול לעשות גם לביי, אוקיי? ואנחנו נסמן כאן, אוקיי? ויהיה לי פה בעצם, כמובן שזה מקנפג את עצמו מחדש תמיד לפי כמות ההוראות שיש לנו כאן, אוקיי? ויש לנו סל סטופ, אני מזין אותו. אפס, אוקיי. רגע, אחד חברים. אוקיי, חברים, אתם מוזמנים לשאול אותי שאלות במידה ואתם רוצים, אנחנו תכף מסיימים כאן. אז בואו נראה פשוט איך אנחנו מזינים את הסטופ-לוס, והנה הוא נמצא בדיוק איפה שאני רוצה אותו. אוקיי? זה הכל, רק היה צריך לסמן שם, את האפס. cancel על הגרף או CXL מבטא לי פשוט את כל ההוראות שלנו, אוקיי? טוב, חברים, יש לכם שאלות נוספות ככה, אולי משהו שאני אוכל מעבר, לעזור לכם איתו, משהו שאתם נתקלתם בו בזמן המסחר אולי, איזשהו כפתור שאולי חסר לכם, להכיר, לדעת. מי שלא יודע, יש לכם את האפשרות לכתוב לי בצ'אט. תנסו רגע למצוא אותו. אוקיי, אז אני מבין שבעצם אין לכם פה יותר מדי שאלות. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם קצת, שהוובינר הזה יותר נכון עזר לכם קצת. גם יצאנו פה מורווחים. אז אני מקווה ככה שגם אתם יצאתם מורווחים מהוובינר הזה. אוקיי? לא, לא דווקא בכסף, אלא יותר בידע, אוקיי? שתבינו ככה איך הדברים עובדים. כמובן, אל תתביישו לשלוח מיילים, ליצור איתנו קשר טלפונית, אנחנו בשמחה, נעזור לכולם ליצור כפתורים ספציפיים שהם צריכים למסחר. כמובן, אבל חשוב שלפני שאתם מתקשרים, גם תבינו ככה, תנסו, תעבדו על הדמו גם עם הכפתורים שלכם, בדיוק כמו שאני עשיתי עכשיו. אוקיי, שתדעו שהכפתורים שלכם עושים בדיוק את הפעולה שאתם צריכים. גם כשאתם מדברים איתנו, נבנה לכם את הכפתורים בשמחה, קודם כל על הדמו, ולאחר מכן נוכל להעתיק אותם גם לחשבונות האמיתיים שלכם, זה כבר לא בעיה. אוקיי? גרסת הדמו לתוכנה, חברים, קודם הכנסתי אתכם לדף שלנו ביוטיוב, אוקיי? יש לכם שם סרטון הדרכה, שמראה כיצד אנחנו פותחים בעצם חשבון דמו. כל אחד מהלקוחות שלנו שיש לו פה חשבון פתוח כבר ומופקד עם כספים בפנים, יכול לפנק את עצמו בחשבון דמו ככה לצורכי אימונים ולכל צורך אחר שהוא ירצה. דרך אגב, כל מה שאתם בונים בעצם על הדמו, אתם יכולים להעתיק אותו אחר כך לתוך החשבון האמיתי שלכם, בעצם לשמור את הסידור מסכים ולהעתיק אותו. יש גם סרטון הדרכה מוכן לזה. זהו ככה לבינתיים, חברים, עד הוובינר הבא. אני מקווה שבקרוב אני אעשה עוד וובינר. וזהו, חברים, אל תתביישו לשאול אותנו, בשמחה נדברו איתנו, כל שאלה שיש לכם, בשמחה נעזור, שיהיה לכם באחד, בוא נראה. כן, הדמו שניתן לפתוח מהחשבונות, זה רק לחשבונות כבר שהם פתוחים, כן. דמו כזה או אחר לא ניתן לקבל, אבל כן, גם כשיש לנו דמו מתוך החשבון, זה גם כן נוח. חברים, מקווה שעזרתי לכם, אני אשמח לעזור לכם גם יותר כשתדברו איתי כבר טלפונית, וזהו, שיהיה לכם המון המון בהצלחה ככה עם הכפתורים האלה, חבר'ה, תשמרו על עצמכם, דמו מלא, כן, בהחלט. תשמרו על עצמכם, זה המסחר הזה, מסחר מהיר, יכול להיות גם מאוד מסוכן, בסדר? תזכרו בחשבון שלפני שאתם מבצעים, עדיף שטיפה תתאמנו, טיפה תשימו לב, יש עוד הרבה מאוד כפתורים שלא עברנו עליהם, אני מקווה שאנחנו נעבור עליהם בוובינרים אחרים, ונתמקד גם בסוגי פקודות שונים. כמובן, close position, אנחנו פה פוזיציה 250 מנויות באפל, בואו נסגור את זה רגע. בבקשה. שיהיה לכולכם ערב נפלא, אני הייתי קובי, שמחתי לעזור לכם.